הרבה פעמים שואלים אותי, מה זה לשיר מהבטן? איך זמר, מה זה לשיר מהבטן? למה זה טוב לשיר מהבטן? יש המון, כל מיני דעות בעניין הזה. בוא נעשה רגע סדר. יש דבר כזה לשיר מהבטן, והכוונה היא שאתה לוקח את האוויר ומשתמש בכל האיברים שלך בבטן, בשרפת, בגב אפילו, בכל המקומות האלה, ולא משחרר את האוויר רק מפה, מהגרון. את הדוגמה, זמר ששר רק מהגרון, טוב, לא כך אפשר לקרוא לו זמר, כי הוא לא זמר. לשיר מהגרון זה יוצא נגיד סתם. באנו לכאן, מתחת לשמיים, שניים בוז ובניים. יש לנו זמן, מתחת לשמיים. זה יוצא מהגרון בלבד. זה כמו הגיטרה שיש את התיבת תעודה הזאת, ואני נותן לגן רק מפה. לעומת... כל התיבת תעודה עובדת. אותו דבר, במקום ש... באנו לכאן, מתחת לשמיים. אני אשאיר עם אוויר. באנו לכאן, מתחת לשמיים, שניים או זוג עיניים. יש לנו זמן, מתחת לשמיים, בינתיים, או... אני לא זוכר את המילים. בקיצור, זה הבדל עצום. ומי שעכשיו ינסה, ייקח ראי וינסה עכשיו לשיר מהבטן, זה לא כל כך יעבוד לו. למה? כי זה כמו שנגיד עכשיו, נגיד איזה מישהו רזה ציפלון, ירצה שיהיו לו שרירים ולהיות עם מסה ושרירים, והוא ילך לחדר כושר, הוא יראה איך בן אדם עושה תרגיל, ואז הוא יגיד, או, יופי, אני אעשה עכשיו גם את התרגיל, יעמוד מול המראה ויצפה לראות אם גודל לו פה עכשיו פתאום שריר. זה לא יקרה בשנייה. זה דורש עבודה, זה דורש זמן, זה דורש תקופתיות, זה דורש תהליך ממש לשנות המון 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 שעות. שאתם רואים זמרים כמו נגיד אייל גולן, שהוא שר מדהים, זה לא ביום. הבן אדם שר ערב, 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 מגיל 16. זה פשוט המון המון שעות, המון המון תרגול, וזה פשוט מתחיל לעבוד. יש המון המון מה לתרגל, גם ידע, צריך ללמוד את זה, לדעת, קצת טיפים בפיתוח קול, זה תמיד עוזר, אבל המון תרגול. צריך להיות 10% ידע, 90% תרגול. עוד 10% ידע, 90% תרגול. בסדר, שעושים רק תרגול בלי ידע, יכולים לתרגל מיליון שנה, תישאר באותו מקום. אז יאללה, לעבוד.